השנה הרביעית שהפסטיבל מתקיים, ובכל שנה מוסיפים אלמנטים נוספים. נאמר כי השנה היא מיוחדת בכך שיש הרבה מאוד תערוכות ציפורים, צילומי ציפורים, שמתקיימות באזור הגליל. הרשימה שאנו רואים מסביבנו, אגם ואגמון, עוצרת בתוכה צילומים עתיקים ובעלי ערך היסטורי מתוך ארכיון קק"ל. גם קרן קיימת נשבתה בקסם הצפרות. אמנם הכניסה לתחום הצפרות הייתה כפועל יוצא של חידוש אגמון החולה קק"ל, אבל עד היום משקיע קק"ל רבות בהחזקתו, במחקר ופיתוח בתחום, ופועלת למען איכות החיים של הציפורים אשר עוברות באגמון מדי שנה. מה שהצפרות נותנת, ובגלל זה אני חושב שהאירוע הזה הוא מאוד מאוד חשוב, הוא פוטנציאל תיירותי מאוד מאוד גדול, כי אני חושב שתיירות תבוא למקומות ששומרים על הסביבה ולא להפך. את הפוטנציאל של הטבע, יחד עם הפוטנציאל של עסקי התיירות במרחבי הגליל והגולן. המוני ציפורים נודדות אל האזור בתקופה הזו ומייצרות חוויה מיוחדת ומרתקת עבור המבקרים. אירועים אלה מעודדים את הפעילות התיירותית באזור לאורך כל השנה, ובכך מחזקים את הכלכלה המקומית ומשפרים את איכות החיים של תושבי הגליל.